ואם הוא סיפר שהוא היה ב... אני חושב, אני כבר לא זוכר, בהצהרה האחרונה של קרישנה מורטי, לפני שהוא עזב את הגוף, נפטר. בשבועיים אחרי זה נפטר. הוא היה, אני חושב, אז באותו זמן בשוויץ. הוא עלה לבמה, והוא אמר להם, The house is burning, the school is finished, the teaching is over. הוא ירד והלך. וואו, זה ואולי הוא הוסיף להם, there is no time, משהו כזה. בעצם מה הוא בא להגיד להם? עכשיו זה הזמן. כן, אין לך, אין זמן. תתעוררו, רבותיי. והוא היה לך. אז מה, אם אנחנו נראה, תראו, הוא מתחיל פה את הספר. הוא אומר, הדיסייפל אומר לו, Save me, I have no other refuge. תציל אותי. אין שום, אין לי עוד הצלה. Just as water is the only thing to put out the flames, רק שמה, כמו שמים יכולים לכבות את, את הלהבות. When the hair of one's head is on fire, כשהשערות של, של אותו אדם הם כמו אש, הם באש, או לא באש. So also a sage such as you are, is the sole refuge of people like me. רק אדם נאור כמוך הוא בעצם ההצלה לאנשים בורים כמונו. בעצם מה הוא אומר? הוא מבין את הדחיפות, הוא מבין מה, הוא מבין, זה בוער לו, זה בוער בתוכו. ואז אנחנו חוזרים, התחלתי על hearing, reflection, one pointed וסמאדי. Blissful peace, נכון? להקשיב, הקשבה, העמקה, מיקוד, ולנוח בתוך עצמך, כן? אם אנחנו מסתכלים על hearing, וזה מה שהתודעה לא מבינה, הוא שואל אותו, הדיסייפל, What is the path of inquiry? מה the path of inquiry? מה הדרך לחקירה? חקירה זה העמקה? אז חקירה מורכבת מה... הוא אומר לו. From the scriptures, it is well known to consist, מהכתבים, זה ידוע, to consist of hearing the truth, reflection, meditation and blissful peace. הקשבה לאמת, העמקה, meditation פה זה concentration, one-pointedness, ריכוז, and blissful peace. The seers themselves declare it to be so. בעצם אותם אנשים שראו את האמת וחוו את עצמם, אנשים משוחררים, בעצם הם מדווחים את זה. My dear, The self must be heard from the master, בעצם העצמי. הטבע של מי שאני, נדרש שהוא יישמע על ידי מישהו שמכיר, יודע את עצמו. Reflected and meditated upon. כן? In another place it is said that in blissful peace the self must be realized. שרק במצב של בעצם שלווה, העצמי יכול to be realized. ואז והוא אומר, the same idea has been repeated by Shankaracharya, והוא נותן עוד כמה אנשים. ואז הוא אומר, the hearing has to be until the meaning of the sacred text, I am that, is realized in its all in all its true significance, one must be practicing hearing. ואז הוא אומר, hearing, reflection, one-pointedness, samadhi. כן, הוא לא רק אומר hearing לבד. זה כל השלושה ביחד, כי אתם, תכף אנחנו נראה איך hearing מעורר את הדבר הבא. והדבר הבא, שבעצם מה שמעורר הבדלה, discrimination, זה hearing. The discrimination enables reflection. The reflection enables, בעצם, one-pointedness. One-pointedness.
And one-pointedness enables resting in awareness. דבר אחד, זה ממש אין, זה לא יעזור. אנשים יכולים להגיד הכל על, על knowledge, ידע. The knowledge זה לא perfection. לפחות the knowledge that is shared by the wise for thousands of years, שהידע שבעצם משותף אלפי שנים, הוא לא השלמות עצמה. הוא בעצם מסיר את האי שלמות ומשאיר את השלמות עצמה, שזה מי שאתה. רק הוא מדויק, כי הוא בעצם מתאר בדיוק מבנה, מנגנון, עיקרון, שאם עוקבים אחרי העיקרון הזה, מיישמים את העיקרון הזה, הכיוון הוא ודאי, הוא רק לכיוון אחד, הוא פנימה לתוך עצמך. אז בעצם הידע מעורר את היכולת להתחיל לשאול את השאלות. הידע בכלל מעורר את היכולת הבדלה. את היכולת בכלל לשאול שאלות, לראות מה... הוא מעורר את הכמיהה. כי הרי הכמיהה אצל כולה זהה. הרי הרצון הוא אותו רצון, רבותיי. הרצון הוא תמיד להיות מאושר שזה הטבע של עצמי. בגלל ששכחתי את זה, זה אותו רצון. רק מה? הוא בעצם לאובייקט. ובגלל שזה לאובייקט, דרך האובייקט הזה מה אנחנו קולטים? מלא אובייקטים. אז הרצון הזה פשוט התפצל להרבה רצונות. זה אותו רצון. עכשיו, אם זה ימשיך החוצה, זה התודעה היא חלשה. היא לא, יכול, היא לא חזקה, אותה. היא קופצנית, היא לא יציבה, היא בתגובה, היא חולמת, היא מכורה. היא מכורה, והיא משכנעת את עצמה, וכל אחד יסתכל בתוכו, בתוך עצמו, ויראה איך היא משכנעת את עצמה להיצמד לרצון ולהמשיך לקחת פעולה. על ידי רק דבר אחד. דמיון. כל רצון נתמך על ידי דמיון. זה אומר, יש אני שרוצה, והוא מדמיין שאם הוא ישיג את מה שהוא רוצה, הוא יחווה מה? אושר. לפני זה הוא יחווה desirelessness, היעדר רצון. אז בעצם הרצון רוצה להשתחרר מהרצון עצמו. אז השאלה כמה רחוק אני צריך וכמה פעולות אני צריך לקחת בשביל להשתחרר מהרצון. למה לא לתאר את הרצון לכיוון של פנימה? זאת אומרת, כן לקחת את הכוח של הרצון, אבל לא לכיוון האשלייתי. כמה רחוק אני צריך להפנות את המבט של המחשבה פנימה? ב-100%. אין מרחק. באיזה מרחוק? אין מרחק. אז זה לא בעצם, זה כאילו, אתה אומר שזה כאילו להפסיק לרצות, אבל זה טבע לרצות. רצון, התודעה בעצם מחפשת את האמת בשביל להתמוסס, נכון? הרצון הוא הכלי שלה. הרצון הוא האחרון שמתמוסס, הוא הראשון שיוצא, הוא האחרון שמתמזל. הרצון, כמה רחוק אני צריך? אם אני רוצה להשיג משהו באובייקטים של העולם, כמה אני, פעולות אני צריך לעשות? יותר מאחת. ואני לפעמים גם נע למרחק מאוד גדול בשביל זה, נכון? כמה מרחק אני צריך בשביל להפנות את הרצון פנימה שאני אשתחרר מהרצון? אין שם בכלל אלמנט של מרחק. נכון. אין מרחק. זה לא בעולם הזה של מרחקים בכלל. יש לי רק להפנות את המבט, לשאול שאלות, לעשות הבדלה. ואחד הדברים, אני רוצה משהו. האדם, התודעה, צריכה לשאול את עצמה, אוקיי, מה אני באמת רוצה? ותנו תשובה. ואז מה? ואז מה? ותלכו לה הכי רחוק מה אתם באמת רוצים. תמיד בסוף... להיות מאושר. זה, כן, זה ישר אתכם באותו מקום. אחד יקרא לזה להיות מאושר, אחד רוצה להיות שקט, אחד רוצה להיות שלם, אחד רוצה... זה אומר, אם אני מבין שאני כל הפעולות החוצה מובילות אותי, הם לא יובילו אותי לשם. אני לא אקח את הפעולות. אוקיי.
אז מה אני אעשה? כבר עשיתי. הפניתי את המבט פנימה כי התחלתי לחקור ולשאול שאלות, נכון? ואז לגלות שכבר טוב לי. גם נניח אם תגלי שטוב לך, למי? למי טוב? תשאלי, למי זה? מי אפילו חושב שטוב לו? מי זה? האם אתם יכולים למצוא את אותו אחד? הוא האשליה שעושה את כל התעתוע. האם אתם יכולים למצוא את מי שעושה את התעתוע הזה? איפה הוא? מישהו מצא אותו? עכשיו, בשביל לחפש אותו, התודעה חייבת להיות ממוקדת. אם יש הרבה תגובתיות, עכשיו יש, היא לא ממוקדת, כי התגובתיות היא בעצם, היא המשרתים של המלך שלא קיים. היא מערפלת. אני יכולה לשאול שאלה? כבר שאלת. זאת הייתה שאלה. כשאמרת לי, תראי מי זה, מי זה זה שרוצה, שאומר טוב אז טוב לי. שטוב לי. כאילו הכלי הזה, שמי שיכול לעשות את החקירה ואת הכל, הוא גם איך מחשבה. אז איך אני יכולה להיות אור? אני רוצה להיות באור הזה כבר. את לא יכולה להיות. הרצון להיות באור, הוא לא מופיע איפה? איפה הוא מופיע? במחשבה שלי. נכון. עכשיו, הרצון, אני רוצה להיות באור, נכון? אז זה גם המקום ליהנות, אתה רואה? הרצון להיות באור, איפה הוא מופיע? במחשבה. אז תחשבי את זה רגע. עם עיניים כוחות. אל תזוזי. תחשבי את זה. את יכולה לתמלל רגע את המשפט? אני רוצה להיות באור. יופי, עכשיו תחשבי את זה. תמללי את זה. להגיד את זה? בשקט. תגידי בקורה. עכשיו תחשבי את זה. את רואה את המחשבה הזאת? כן. שומעת אותה? כן. יופי. תמשיכי לתמלל אותה. את רואה את המחשבה הזאת? אוקיי, תחזרי לתמלל אותה. בכל? לא, בשקט. אל תזוזי. את רואה את המחשבה הזאת? היא מופיעה לך? מה, היא נעלמה? אוקיי, אז מה את רואה? אוקיי. ואם תעזבי את העיניים, תסתכלי פנימה. לא, לא לזוז. לא, את לא. תראו, הטבע של עצמכם, לפני שאנחנו חוזרים, הוא מה? הוא היעדר תנועה. ברגע שאתם זזים, בהתחלה, כל התזוזות האלה, מה שנחבא שם זה התודעה שמזוהה עם הגוף. ישר עצומת לב זז לכם. אם רגע, אל תזוזו, שנייה תעצרו. מי שאתם לא זז, אם אין תזוזה פיזית, מי שאתם לא זז, מה שנשאר עכשיו זה רק תנועה מנטלית, נכון? כשהתנועה המנטלית רגע נעלמת, הגוף ומי שאתם הוא לא נפרד. אתם יכולים פתאום להכיר את עצמכם כעצמכם. בגלל זה אני נותן את ההכוונה, אל תזוזו רגע, לא עיניים, לא ידיים, לא פנים, לא תעננו, אל ת... לענות עוד ניחה, זה בסדר. זה אפשר להכיר לרגע את עצמכם. את רוצה לראות עוד פעם? את מוכנה לראות? אני לא מדברת. אני לא מדברת. אני רוצה לראות. אוקיי, מה את רוצה לראות? מה ש... רצית להדגים לה. מה את רוצה לראות? אמרת שאת רוצה לראות, אז את רוצה לראות משהו, אני לא יודע מה. אלא אם זה בהיר לך מה את רוצה לראות.
אי אפשר, אם אין לכם את הכוונה בתוככם, אני חוזר, לא סיימנו, כי אנחנו כזה קופצים וזה בסדר, שבעצם ברגע שיש כוונה, אתם, הכוונה הזאת בעצם לוקחת המודעות, בגלל שהיא צמצמה אותה למחשבה, נכון? זה אומר, מה היא עשתה? יש אור שהוא חסר גבולות, עכשיו אנחנו, אני אקח בריסטול, עכשיו נסתכל, יש אותו, האור עובר דרכו, נכון? רק אני מרגיש שאני כרגע הבריסטול, בסדר? לאן שאני מכוון את הבריסטול, ככה, פתאום אני מודע למשהו, נכון? זה אותה מודעות שמאפשרת דרך הבריסטול להיות מודע למשהו. כן? זה אומר, כשאני put attention, כשאני שם את תשומת הלב למשהו, זה התשומת לב של עצמכם, רבותיי. כי התשומת לב, מה זה אומר? כשאתם מודעים לעצמכם כעצמכם, זה התשומת הלב של העצמי שמודע לעצמו. זה לא מחשבה. זה אומר, בתוך העצמי יש מודעות שמודעת לעצמה, שיש לה את התשומת לב רק על עצמה. ששואבים את האור, כן? האור, המחשבה לוקחת את אותה, את אותה תשומת לב. היא רק מפנה אותה לאן? החוצה, זה הכל. היא לא המציאה משהו חדש. במילה באנגלית זה derive. איך? derive. לשאוב. מה? לשאוב? לשאוב. derive. זה אומר, אם אני אקח תפוז, ואני אעשה מיץ תפוזים, מיץ תפוזים הוא derivatives של התפוז. הוא מיצוי. אוקיי. מה שאתם רוצים, איזה מילה שאתם רוצים. אפשר לבדוק בעברית מה זה באמת. זה בעצם המיצוי של התפוז. אותו דבר, המחשבה היא לוקחת את אור המודעות, את המיצוי. זה אומר, זה היה מאפשר לה את היכולת לשים לתשומת הלב על משהו. זה היה... מה? לנבוע. והיגזר, להפיק. אוקיי, מפיקה. היא מפיקה את אור המודעות. היא מפיקה את התשומת לב מהעצמי, ואז היא שמה את זה על עוד מחשבות, או תחושות, או אובייקטים. בהנחיה, וגם מה ששיתפת, אז בעצם יש... כמו אפשרות לחוש את עצמנו. לחוש, שקט שלא משתנה, ואתה משתמש שזו תחושה. אז האם התחושה הזאת היא גם לא אובייקט? הרי את עצמנו אפשר לחוש כאובייקט. בכל זאת ההנחיה היא, תחושו את עצמכם. אוקיי. כשאני חש את עצמי כאובייקט, תמיד יש לי שם תמונה מנטלית. מה זה אומר? אני אתן דוגמה. תראה את עצמך בארוחה עם ההורים שלך. אתה רואה תמונה מנטלית של איך שאתה תופס את עצמך. אחרי זה אתה באינטראקציה מסוימת, או אם אתה מרגיש שאתה בסכנה, אז אתה תראה תמונה מנטלית של משהו שאתה מדמיין שמסכן אותך, תמונה מנטלית שאתה תופס את עצמך. נכון? וכשאין תמונה מנטלית? יש רק תחושה. והתחושה הזאת, אנחנו יכולים לבטל אותה כלא ממשית? לא. החוויה היא שיש תחושה. נכון. ואם נבטל אותה, זה לא תהיה מחשבה שמופיעה בתוך השדה של התחושה? כן. זה אומר... אין לנו, אנחנו לא יכולים להכחיש את התחושה של עצמנו. כי גם אם נכחיש אותה, ההכחשה תהיה מנטלית בתוך התחושה עצמה. מה שקורה, כשיש הזדהות עם המחשבות, אותה תחושה של עצמי היא בגלל שהיא לקודה בתוך המחשבה, נכון? כי התחושה היא בתוך המחשבה, והמחשבה בתוך השדה של התחושה. בעצם המחשבה, היא נראית שיש לה תחושה משל עצמה, היא נראית אמיתית. אז אפשר להגיד שבעצם מה שאני קורא לו בדרך כלל הגוף שלי
זה טעות במובן הזה שאני כל הזמן חש את התחושה, תחושה חסרת גבולות, רק שאני מצמיד לה את, את הצורה הזאת, הצבעים האלה. אז בעצם... לא, זה לא קורה הסדר. הצורה הזאת היא נמצאת במחשבה, ורוב המחשבות יש התעניינות בהן, והן סביב אובייקטים של העולם. עוד פעם, הסדר הוא לא ככה. המחשבה לא נמצאת בתוך הגוף, רבותיי. הגוף הוא תמונה מנטלית במחשבה. ואז, בגלל שהגוף הוא תמונה מנטלית במחשבה, כל המחשבות שאני מתעניין בהן, זו אותה תמונה מנטלית שאני מזוהה איתה, שאני קורא לה אני כישות נפרדת, ואז כל שאר המחשבות הן סביב התמונה המנטלית, זה אומר, כל הזמן זה מתחזק את התמונה המנטלית שהיא אמיתית. אין לך תמונה מנטלית של הגוף כשאתה מפנה את תשומת הלב לרגע, לכל תחושה כרגע בגוף. ובכל זאת אני בחוויה של אני גוף. זה מה שאתה חווה? לא, אבל נגיד... לא, לא, אל תזוז לי לתיאוריה עכשיו. Okay. תבדוק עכשיו. כן, בזה הרגע. מה אתה חש? התחושה היא... אני אשאל עוד שאלה. כן. האם התחושה יש לה גבול? תנסה לאיפה? האם אתה יכול לאתר את התחושה נקודתית? התחושה היא כמו... כמו ריצוד כזה. אין גבול. אם אני שם גבול, זה מעבר לגבול. אם אתה שם גבול, בעצם קטלקת את זה. וזה מעבר לזה. זה לא, אין לזה גבול. אז עכשיו, בצורה הכי פשוטה, האם אתה יכול למקד את תשומת הלב על התחושה, בלי לנוע לעולם המחשבות? זה עוד רובד של inquiry into the self, חקירה לתוך עצמך. אנחנו התחלנו, אני אחזור לדבר גם על hearing, גם על reflection, גם על one-pointedness, ואיך כל זה מתחבר ל-inquiry, ואיך discrimination יש לו רבדים, וחקירה לתוך עצמך יש לו רבדים. אז התחושה הזאת של הריצוד הזה, שהוא חסר גבולות מבלי ללכת לאיזושהי תמונה, זאת אומרת פשוט רק זה, זה כמו... זה המודעות עצמה, זה העצמי, או שזה כבר העצמי חש את התחושה של הריצוד. אז איך אתה יכול, השאלה הזאת, אם עולה שאלה כזאת, תשאל מי באמת רוצה לדעת. תחפש אותו. וגם אם יש תשובה, עולה תשובה? זה נעלם, ברגע שיש תשובה... זה, או, זה רק אני יכול להיות התשובה, נכון? כן. אז אפשר לשאול עוד שאלה. מי רואה את, את התשובה? כשאין תשובה לשאלה, הרואה רואה רק את עצמו, לא? החוויה שלי זה לא רואה, רואה, רואה רק את עצמו, זה... יש ראייה. של מה? לא, לא, אין איזה... ברגע שיש אובייקט זה כבר מצטמצם, זה מתכווץ. מה הראייה של מה? בוא נבחן, תבחן את זה רגע. מחוויה עכשיו, לא מחר או אתמול. תשאל. אין תשובה, לא עולה שום תשובה. אז מה החוויה? מה אתה רואה? לא נהגד ראייה זה יותר מדי. כן, אז מה אתה רואה? יש רק תחושה.
ובתחושה הזאת יש ידיעה? אתה יודע את עצמך כעצמך? אז הראייה, אתה בעצם רק רואה את מי. יש חוץ מאת עצמך עוד מחשבה או מישהו? תשאל, תבחון. זה נקרא exploring. אם נחזור, אני לא יכול להבין מי אני. לעולם אני לא אבין מי אני. אני יכול לדעת את עצמי, כי עצמי לא, זה לא הבנה מנטלית. במנטלי אני יכול להבין מה אני לא. זה רובד של הבדלה. המחשבות האלה זה לא מי שאני, והאמונה הזאת, והרצון הזה זה לא מי שאני, והמחשבה אני זה לא מי שאני, וזה שיש לו העדפה זה לא מי שאני. וזה שמדמיין את עצמו זה לא מי שאני. כשהדמיון הזה נעלם, אין יותר הבנה. רק מה שהמחשבה מתבלבלת בין הבנה לבין ידיעה עצמית. ידיעה עצמית, באנגלית הם קוראו לזה know thyself, זה לא מנטלי. כל אחד יודע את עצמו כעצמו, כי זה הטבע של כל אחד, רבותיי. אתם לא נהפכתם להיות משהו אחר חוץ מעצמכם. מה שקרה בתוך השדה של עצמכם, שהוא חסר גבולות, שהוא חסר שם וצורה, הופיע מחשבה, כן? והיא בעצם לבשה צורה, והיא שואבת, או מה המילה? מפיקה מעצמכם בשביל ליצור אשליה, והיא נראית בדיוק אותו דבר כמו האשליה. והיא גם מרגישה, סליחה, היא נראית בדיוק כמו הדבר האמיתי, כי היא גם מרגישה שהיא אמיתית. רק התחושה של האמת של עצמכם לא השתנתה. בגלל זה גם במקום הזה, אין, את שואת מקודם, אין טוב ורעיין, אין הבנה, אין הבנה, יש רק ידיעה. שכמו שאת עושה את כל הדברים האלה, זה כדי להסיר את הסבל, אבל אם את נכנסת לטוב, אורה, היא נכנסת עוד פעם לקצוות, היא נכנסת, זה לא מדובר בזה. אז אם נחזור, הוא מדבר, המשמעות של אני הוא זה is realized in its all true significance. זה אומר, היא חייבת להתגלות באופן מלא וכל ה-true significance. One must be practicing hearing, reflection, one-pointedness and samadhi. זה אומר, עד שיש התעוררות באופן מלא, שהתודעה בעצם לגמרי התמזגה, אין יותר, לא חוזרות יותר התניות, נדרש hearing, reflection, one-pointedness and samadhi. בגלל זה בעצם ה-hearing, the knowledge, כל כך חשוב. כי ה-hearing מעורר ישר את היכולת הבדלה. מה יכול להיות? יכול להיות עכשיו מישהו יוצא, פתאום משהו יתעורר בתוכו, הוא יתחיל או להתרכז, או לשאול שאלות. עכשיו, כמה אש בתוכו עד שיש שכחה פתאום והוא מזדהה עם מחשבה, והוא לא מוכן אפילו לשאול שאלה סביבה. או בכלל שכח את האופציה שאפשר לשאול שאלה, אם בכלל המחשבה הזאת היא אמיתית. בתוך מי היא בכלל מופיעה? מי רואה את המחשבה? כשאין מחשבה, מה נמצא? אז צורה מאוד פשוטה של ריכוז, והתודעה לרוב אין לה בהתחלה, אין לה אורך רוח. אפילו להתרכז על משפט או על המחשבה אני, כמה שאפשר.
מאגן, הוא בונה ריכוז. ההבדלה בקלות תתעורר, ואז גם השאלה תבוא. וגם בעצם, אם נראה מה הוא, הוא חוזר ל-reflection. Always to direct the thought with subtle reasoning upon the non-dual self that is now known indirectly is called reflection. בוא נפתח את זה רגע. תמיד למקד את ה... לכוון את המחשבה עם, with subtle reasoning upon the non-dual self, על ידי העמקה שהיא מופשטת על העצמי. יש לי שאלה. העצמי, איזה תחושה היא? של מי? העצמי, מי שם, מי שם, איזה תחושה? תחושה זה במחשבה, לא? כן, אנחנו משתמשים רק כי יש איזו תחושה מסוימת של עצמך, לא? כן. של מי? של מי? זה לא מי. אז מי זה? אם אתה אומר מי זה משהו שיש לו צורה וגבול, לא? אוקיי. של נוכחות. אוקיי. כשאת חווה שקט, נוכחות, לא משנה איזה שם. מי חווה את זה? תבדקו עכשיו, אני מזמין את כולם עכשיו, לא בתיאוריה. תבדקו עכשיו, בתוך כל אחד, בתוכו, בינו לבין עצמו. תראו אם אתם מזהים איזה נוכחות שקטה שלא משתנה. תראו אפילו אם יש כרגע מחשבה. ואם יש, איפה היא מופיעה? בתוך מי? במידה ויש זיהוי של, של, של החוויה, לא משנה עכשיו איך נגדיר את זה. מי אתם באמת חווים? תשאלו את עצמכם. גם אם התשובה תהיה מנטלית, התשובה המנטלית מופיעה בתוך עצמכם, לא? דף אחד. רק אני. רק אני. אז את מי את חשה? רק אותי. את מי, למי את מתייחסת? לעצמי. עצמך. אז זה לא תחושת אני? תראו, האדם החכם בא ואומר, מי שאתה באמת, זה תחושת אני. לתחושת אני הזאת אנחנו נלביש כל מיני שמות. עצמי, שקט, דממה, עושר מוחלט, כן? קיום, מודעות. עושר אינסופי, לא משנה מה, איזה תיאורים נלביש לזה, התחושה הכי ראשונית, הכי בסיסית היא של עצמי כתחושת אני. זה אומר, הקיום שלי, של אני. לא כאיך שאני תופס את עצמי, לא כתמונה מנטלית, לא כמושג, לא כגוף פיזי, נכון? מה שלא מסתדר? מה לא מסתדר? אבל... מה לא מסתדר? אם אני נכנסתי עכשיו פנימה, אז חוויתי, זה היה ממש חזק, כאילו... שקט? שקט. משהו עמוק, שקט עמוק, זה היה בשנייה, אבל זה היה כאילו, הרגשתי שזה ממש חזק מאוד. אז איך אני יכולה להגיד שזה אני בכלל? אז רגע. מה? השקט הזה היה, מה? זה היה אני? ודאית זה גם אני. כי זה אותו שקט. לא הבנתי לך? מה ודאית? לא, אני לא מבינה לך. השקט הזה. כן. זה היה נפרד ממך? לא. אז זה היה, אז מי זה היה? אם זה לא היה נפרד ממך, מי זה היה? אני
אז התשובה הזאת זה בעצם תשובה מנטלית. שאלתי שאלה בשביל לקבל תשובה מנטלית. תראו, המחשבה, באנגלית זה, היא מדברת on behalf, איך אומרים behalf? בשם. אוקיי, okay. היא מדברת בשם או בשם האגו או בשם העצמי. Okay. מכיוון שהעצמי לא מדבר, okay. המחשבה יכולה לדבר בשם העצמי, או היא להגיד, אני לא רוצה לעשות את זה עכשיו, עכשיו היא מדברת בשם האגו. נכון? אוקיי. Okay. נכון? השקט לא יגיד, הוא לא יודע להגיד את זה, רק המחשבה יכולה לדבר כן. בשם השקט העצמי. השקט לא יגיד את עצמו בעצם, למרות שהוא נכון. מודע לעצמו, הוא נכון. לא יכול להגיד את עצמו. נכון. אז בגלל זה הוא צריך את האמצעי הזה. רק כי כששואלים שאלה. אוקיי. השאלה היא, בעצם, האם יש שניים? האם יש שקט והאם יש את? או את השקט? אני השקט. אז אני שאלתי קודם, אז, ואני שואל עכשיו. אבל זה שעזר, בסדר, זה מנטל, אוקיי. את מי את חושבת, השקט הזה, מי זה? אנחנו אומרים שזה אני, אבל אני לא יודעת באמת אם זה אני. אולי זה... זה כי התפיסה שלי לימדה אותי שזה אני, אבל זה עדיין לא אומר שזה אני. לא, זה הרציונלי, מה החוויה שלך? כשאני חוויתי את השקט הזה, לא התחלתי לחשוב מי זה. נכון. אז פשוט הרגשתי את השקט. ומי זה היה? איבדת את עצמך? את עצמי אני לא יכולה לאבד. אז אם לא איבדת את עצמך? אז זה אני. אז מי את? אוקיי. אז זאת אומרת שאני משתמשת באני גם כדי לתאר את השקט וגם לתאר את האגו. שזה... נכון. באותה מילה אני משתמשת... השאלה אם יש אגו. זה סיפור אחר. אוקיי, זה נכון. את הממשי כבר ביטלנו, את הממשי ואת הלא ממשי, בדיוק, כן. את הממשי האגו כן. מבטל, האגו לא ממשי, לא מוצאים אותו, ואותו נותנים כל הזמן ולידיישן, כל הזמן אישורים. אוקיי. בדיוק הפוך. אוקיי. ואז, כי אם אני אשאל אותך, רגע, אוקיי, אם את לא השקט, תתארי לי מיד. עכשיו תוכלי לתאר. בלי שום ספקות את תתארי לי. את כל האגו. מתי נולדת? את כל האמונות והתפיסים. ומה עשית? ומה אכלת היום? כן. ומה התוכניות שלך? והחלומות שלך? ומה הזיכרונות שלך? וכמה ילדים יש לך? את כל זה תוכלי להגיד לי. כן. לתאר את עצמך. הבנתי. למרות שזה לגמרי נפרד ממי שאת, וזה לא באמת עצמך. אז אם נחזור, אם כל אחד יחווה בתוכו, מה הוא באמת חווה כשהוא חווה את עצמו? איזה תחושה יש לו? זה יכול להיות, אפשר כל פעם לחוות את זה קצת שונה, לא? אוקיי, רק מה הבסיס שלו, הכי אינטימי? אז אני אשאל עוד שאלה, אתם איבדתם את עצמכם כשאתם חווים שקט? את עצמנו אנחנו לא יכולים לאבד. אז השקט הזה, הדממה שלו משתנה, מי זה? זה משם לכם. אז זה אני. אוקיי. זה עצמי. אוקיי. בואי נחזור עכשיו. הוא אומר, always to direct the thought with subtle reasoning upon the non-dual self that is now known indirectly. תמיד לכוון את המחשבה with subtle reasoning על העצמי, the non-dual, זה היעדר שניות העצמי, שהוא כרגע ידוע באופן לא ישיר. זה נקרא reflection. זה עוד פעם שנייה, לא הייתי מרוכזת, תמיד לכוון את המחשבה על ה... היא באופן מופשט, כן? על זה שלא משתנה. שכרגע לא ידוע באופן ישיר. אוקיי. זה נקרא reflection. אוקיי. כן, אוקיי. אז איזה מחשבה זאת? המחשבה הזאת? כן, הוא אמר, תמיד לכוון את המחשבה. איזה מחשבה? אני.
והוא אמר על על העצמי. נכון? שהיא לא ידועה באופן יש. המחשבה אני. הוא בעצם אמר, תכוונו את המחשבה אני. כי היא בעצם הכי קרובה לתחושה של אני, שהיא לא מחשבה. שהיא שקט, דממה, ידע מוחלט, כל זה. היא המקור של כל מה שאנחנו תופסים או היקום. כן, העולם המחשבות. זה אומר, למקד את המחשבה על עצמי, זה אומר, אם אני לא חווה את עצמי, מה יהיה לי, מה יהיה נקודת גישור? המחשבה אני. המחשבה אני. עכשיו תתרכזו על זה, ביום יום, כמה שאתם יכולים. עכשיו, אי אפשר להגיד שעכשיו אנחנו צריכים לעשות קורס בסדנה בשביל לחזור ולהתרכז על המחשבה אני, רבותה. זה המחשבה שאתם משתמשים הכי הרבה, כולנו, אם מדברים. והיא המחשבה הראשונה, והיא המחשבה שכל שאר המחשבות מסתובבות סביבה. כל מחשבה שאתם מבטאים, אם תלכו אחורה, למרכז זה יהיה אני. אני רוצה, אני לא רוצה, אני אוהב, אני לא אוהב. זה צריך להיות ככה, מי חושב את זה אני. זה לא אמור להיות ככה, מי חושב את זה אני. זה היה עדיף אם זה היה לא קורה בכלל, מי חושב את זה אני. כל אמונה שיש, אם תשאלו מי מאמין לזה, אני. תמיד אני שם. אמרנו גם שאנחנו יכולים פשוט להגיד כל הזמן, אני, שזה גם יעשה תודה. אז זה מתחיל לבנות ריכוז, לא? כן. אם יכולים לבנות הריכוז, אז בעצם אפשר להאחז במחשבה הזאת? אם נאחזים במחשבה הזאת, זה מופשט? מה? אם נאחזים במחשבה הזאת, זה מופשט? לא, אבל זה לא מופשט. את. אתה. אני. פלאפה. אני רגע הייתי מרוקדת. תפוח אדום. אני. אם מתרכזים במחשבה הזאת, אז בעצם היא החוליית גישור בין תחושת האני למחשבה האני. אם לא מצליחים להיאחז במחשבה הזאת, תשלימו משפט. אני עדות שלא משתנה. אני הוויה מעבר לכל מחשבה. משהו שבעצם יורר. בתוך המשפט יפנה את תשומת לב לעצמך. יבנה את הקונביקשן, את הנחישות של ההכרה מי אני באמת. כמו שאתם כל כך בטוחים שאתם גוף פיזי ומחשבות ואמונות, למה שלא תבנו את אותו ביטחון ואותה נחצות שאתם הוויה מעבר לכל מחשבה? על ידי התרכזות על זה. אחרי שתתרכזו מספיק, אתם תחושו את זה. אז אתם לא תצטרכו להתרכז על זה רק כגשר כניסה של התמזגות. אולי אני צריכה להגיד, אני זה לא אני. רק אני, זה מבלבל. זה לא אני הזה שאני מדמיינת, כמובן. אז זה הבדלה. אז זה להגיד, המחשבה אני, זה לא אני. טוב. שלי את המחשבה. כן, המחשבה אני, זה לא אני. רק זה לא יהיה אותו דבר כמו ריכוז. לא להתמקד, אתה רוצה ליצור ריכוז. נכון. זה גם להתמקד. כי אם זה המחשבה היחידה שתעלה, המחשבה אני זה לא אני, המחשבה אני זה לא אני, המחשבה...